שלום חברים, זה סיימון מניו יורק, והיום אני רוצה להגיד מזל טוב, המון המון מזל טוב למכבי תל אביב שלקחה 3 תארים בליגה הישראלית, בליגת הבורסה לניירות ערך, וגם הגיע לבתים של 32 האחרונות באירופה. הישג מדהים שמכבי תל אביב עשתה השנה הזאת, ואני רק רוצה לאחל שהלוואי ויהיו עוד כל שנה 4 קבוצות בכדורגל הישראלי שיוכלו להגיע למעמדים כאלה ולשחק כדורגל טוב ונכון וחכם. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו, כל מה שאמרתי גם על מכבי תל אביב בשנה שעברה יצא 100% נכון. ואם במכבי תל אביב ובכדורגל הישראלי היו מקשיבים לי, וזה היה גם נראה הרבה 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 יותר טוב, גם במכבי תל אביב וגם בנבחרת ישראל וגם בכדורגל הישראלי בכללי, הכל היה נראה אחרת. אז אני רוצה להזכיר לכם, כשראיתי פעם ראשונה את פטריק ון לובן באלוף האלופים נגד בר שבע, ישר אמרתי, עשיתי וידאו ואמרתי שפטריק ון לובן נראה כאחד המאמנים הכי טובים שאי פעם נחתו בכדורגל הישראלי, בהיסטוריה של הכדורגל הישראלי. אבל במכבי תל אביב, כמו שכולם זוכרים, לא הקשיבו והביאו את דוניס, שילמו הרבה מאוד כסף, ובגלל זה גם איבדו את האליפות למכבי חיפה, וגם יכלו לעשות הרבה דברים יותר טובים באירופה, וגם לקדם הרבה יותר שחקנים במכבי תל אביב ולשפר הרבה מאוד שחקנים, כי זה מה שטוב המאמן הזה פטריק ון לובן, הוא גם מאמן שיודע לשפר שחקנים וקבוצה. ויהיה מאוד מאוד חבל ששחקנים שרוצים לעזוב לאירופה לא ייתנו עוד שנה אחת עם פטריק ון לובן, לפחות עוד שנה אחת, וכדי שהם יתאמנו אצל המאמן אחד הטובים גם באירופה וגם בכדורגל הישראלי, עם כל כך כל כך הרבה ניסיון. ואיך שאמרתי גם לכולם, שלי לוקח לפעמים אפילו 2 דקות לראות אם המאמן הוא מאוד מאוד טוב, ישר לראות את טביעת האצבע של המאמן. נכון, לא תמיד מנצחים משחקים, ובכדורגל הישראל רק שופטים לפי הניצחונות, ולפעמים צריכים לראות את האור בקצה המנהרה, ואף אחד בישראל לא רואה את האור בקצה המנהרה, וגם לא רואים לטווח הארוך איך אפשר לקדם ולשפר את הקבוצה ואת השחקנים. ובגלל זה הכדורגל בישראל לא מתרומם לשום מקום, ובגלל זה כל הזמן 70 שנה הבכירים בכדורגל הישראלי שוברים את הראש ולא יודעים למה הכדורגל הישראל לא מצליח להגיע לרמות מאוד מאוד גבוהות. אז איך שאמרתי לכם, אם פטריק ון לובן יישאר עכשיו השנה הזאת במכבי תל אביב ויתנו לו לעבוד, והטיפ שאני רוצה לתת, צריך להחתים את המאמן הזה ל3 או 5 שנים. וגם אני אומר למאמנים ישראלים, תיקחו את הזמן שלכם ואת ההזדמנות שלכם ללמוד מאחד המאמנים היותר טובים שיש בכדורגל האירופאי. ואם אתם תלמדו עם כל הידע שיש לכם, ואם גם תלמדו קצת מפטריק ון לובן, קצת מווילי רוטנשטיין, קצת מריימונד, ואתם תוכלו ככה לשפר את האימונים שלכם, וככה גם הקבוצות שלכם יתחילו להשתפר, וגם אתם תוכלו להשתפר. ואתם יכולים לראות את זה שגם ניר קלינגר כבר עושה את זה, והקבוצה שלו פשוט תלך ותשתפר, הוא רק צריך להתרכז בצד המקצועי. ויאללה, בואו נמשיך, אני אמשיך לדבר על מכבי תל אביב. אז עם פטריק ון לובן השנה הזאת אתם תראו דברים ענקיים, אם בהנהלה ידעו להעריך אותו ולאהוב אותו ולתת לו טווח ארוך לאמן את מכבי תל אביב, הוא יצליח לעשות השנה הזאת גם בקונפרנס ליג וגם בליגה הישראלית דברים מדהימים. ואז גם אלי גוטמן, שהוא אמר שהקבוצה של פטריק ון לובן נראית שהיא
קבוצה של פלייאוף תחתון, גם הוא יבין עד כמה המאמן הזה ברמה מאוד מאוד גבוהה שלא הייתה כזאת בכדורגל הישראלי. גם כשאלי גוטמן אימן, אמרו עליו כל הזמן שהוא מאמן בינוני, עד שהוא לקח דאבל ולקח מקום ראשון בבתים של אירופה עם הפועל תל אביב ולקח אותה לליגת האלופות. אז עם כל הדברים האלה שאני אומר, במכבי תל אביב גם צריכים להבין, כמו שמיץ' גולדהר פעם אמר, שהוא מסתכל לטווח הארוך. אבל אני לא רואה את זה בדיוק שהוא מסתכל לטווח הארוך, כי כשמסתכלים לטווח הארוך, לוקחים שחקנים צעירים כמה שיותר, לקבוצה הבוגרת שקיבלו המון ניסיון, גם המושלים בליגת הבורסה לניירות ערך, וגם השחקנים ששיחקו בליגה הלאומית, קיבלו הרבה הרבה מאוד ניסיון, עכשיו הם פשוט צריכים גם לקבל ניסיון בקבוצה הבוגרת, ואיך שגם אמרתי, לא חייבים תמיד להביא שחקנים מאוד מאוד יקרים ומנוסים למכבי תל אביב זרים. אפשר להביא שחקנים אלמוניים כמו גריירו, אפשר להביא, זה מאוד מאוד קל, ופשוט להביא 5 או 6 שחקנים ילדים בני 19-20 עם כישרון, ופשוט לתת למאמן הנכון לעבוד איתם. וגם כמו גריירו שבהתחלה לאט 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 כמעט ולא שיחק, בסוף השנה עכשיו נהפך לאחד הכוכבים של מכבי תל אביב. גם אם יעשו ככה עם שחקנים אחרים ויתנו להם פשוט יותר דקות משחק ויאמינו בהם, ויש להם מאמן נכון שיודע לעשות את זה, מכבי תל אביב בשנה הבאה תעשה בית ספר לכדורגל לליגה הישראלית. וזהו חברים, פשוט צריכים לדעת, להבין, לתת סבלנות, זמן, אהבה, ולבחור לדעת מאמן ברמה מאוד מאוד גבוהה. וחייבים להביא למכבי תל אביב לפחות או מאמן או 2 שילמדו מפטריק ון לובן, וכשהוא ילך שהם ימשיכו. לא צריך עוד פעם להביא במיליון דולרים, לא צריך להביא מאמנים כמו דוניס. חבל מאוד גם על הכסף וגם על כל התהליך. טוב חברים, אני אוהב אתכם, בהצלחה למכבי תל אביב, לכדורגל הישראלי, יאללה ביי.